תקשיב, הנה גם הדראמר. אתה רואה? תקשיב באיזשהו מקום. אני שואב ככה. תקשיבו שאני גבוה. תדברו. תקשיבו שאני גבוה. זה וידאו. זה וידאו הנה על הרבה. תעשה לנו איזה סטיל אחד שיהיה לנו ככה. יגיע. נצל את ההזדמנות בסטיל. תגידו משהו. מה נגיד? חג שמח לכולם. למדינה, נכון? חג שמח לכל ציבור ימיים. אתה זז. עם יד שמאל. הלו, אתה זז. אתה פסט עם יד שמאל. סורי. מה שומך? תגיד משהו למדינה. זה וידאו. נהנה מהאתר הזה של יציא הסוחר הישראלי. סליחה שאני עם אוכל בפה. כל הכבוד. הרבה בריאות. תודה. משהו חשוב, שנה שעברה אמרתי לעיניו שצריך לגייס את כל החבר'ה הצעירים, ועכשיו כל הכבוד לעיניו, הנה בואי רגע עיניו, כולם ביחד. הוא עושה עכשיו פה וידאו. זה וידאו. מה שדאגה שכל החבר'ה הצעירים יגיעו השנה. אבל יש מחיר לוידאו, היא צריכה להגיד משהו. שנה הבאה נכפיל את כמות הצעירים, מציע הספר הישראלי, ושישאר ויגדל ויתרחם. בבקשה. אמן, אמן. ואמן. אהוד, חג שמח, וידאו. אמן אמן. אמן אמן. שכן שלי בסטפן וייס. יד שמאל, סורי, אני עסוק. מה קורה? הכל בסדר. זה מקסים, אני כל פעם שאני רואה אותו, אני נזכר ביין, בימים הטובות, בימים הטובים. אז זה וידאו, תגיד משהו למדינה. אני כל נזכר בימים שנזלנו ביחד, שהיית 10, פינקת אותנו בימים טובים. מה שצריך, צריך. ואני גם נהנה לראות אותך כל שנה פה מחדש. תודה רבה. רק את התמונות אני לא רואה. תגיד לו, איפה להיכנס? אני אין לי פייסבוק. לא, אז יש לך בעיה. חג שמח. זה וידאו, תגיד משהו. וידאו, תגיד משהו. זה משהו זה כאן מילים להגיד. משהו למדינה. שטוב שצריכים בגיל הזה להיפגש אנשים שמכיר אותם כ-60 שנה. אמן, אמן. כולם התבגרו. שנמשיך ככה. לא, לוביק, אתה דוד. אנחנו החלטנו לפני 50 שנה. עוד מעט לא יהיה סיידון. למה אתה רב חובל? קח שמאלה. לא. הוא שואל אותי אם אני רוצה סיידון. זה וידאו. אני לא יודע. יש לי בבית. זה פריים. לא, זה וידאו. תגיד לי. אבי, זה וידאו. תגיד משהו. מה אתה יכול להגיד? מה שאתה רוצה. שהצי ימשיך להתקיים, שנמשיך לנסוע, עוד שנה אני אצא לפנסיה בבר סלמי. בפנסיה תפנה אליי. בפנסיה אני אצלך. אבי, לחיים אבי, זה וידאו, תגיד משהו, לימים הטובים מהם. אני מאוד מקווה שנהיה פה כל שנה, שמניעת הזהב יישאר לעד בצים. אמן אמן. אמן אמן. תגיד משהו, וידאו, תגיד משהו.
מלא. אני מבסוט לראות פה את כל האנשים האלה. שמחה. אני שואל דוד, אני חובב טקסטיל, יש טקסטיל יפה באזור. זה וידאו, זה וידאו. דבר, דבר, מה שאתה רוצה. לדבר? מה שאתה רוצה. רק רגע. עד שאתה... אני פה, אני אתפוס אותך. סדר לי בירה אחת. תודה רבה. זה וידאו. לחיים. קפטן פפה, זה וידאו, תגיד משהו למדינה. מה שאתה רוצה. תגיד משהו למדינה. אמן אמן, גם לך. תודה. קח אותו לאיזה תיאטרון, משהו, רבי. הנה, הנה, אבידה רוצה לנו את התמונה. בואו נכנס, נכנס. נכנס מעוז. זה וידאו בינתיים. זה וידאו. רק שמח לכולם. אמן אמן. שיהיה לנו טוב, יהיה לנו כיף. שנצליח. שלום, שלום, זה וידאו, תגידו משהו, נו למדינה, תגידו משהו, מה שאתה רוצה, נו, תגיד חג שמח למדינה. חג שמח למדינה. זה הכל, אתה ממושמת. מה קורה, לא הבאת מצלמה? לא. למה? אתה משאיר לי את זה? מצלמה זה משקולת. אני עם שתיים היום. אתה מקצועי, אני לא. אתה גם. אתה מוכן לצאת איתי פעם לשסרי, תציין? אמרתי לך שכן. חסר הפוטוגרפר. אמרת שחסר לי פוטוגרפר, כן? אמרתי שמה שאני צריך זה פוטוגרפר. נו, אמרתי לך, כן. אני צריך לצאת איתך בים שקט. אין בעיה. למה שאצלי... עכשיו לא חסר ים שקט שם באזור קיסריה. כן, כן. בים שקט אני... אנחנו נצא בכיף, אין שום בעיה. לא, אני צריך איתי עוד מישהו, למה שאתה עם המצלמה. מישהו שיעזור, בסדר. כן, ואתה עם המצלמה, אבל... אוקיי, ויש מקום תשמע. כן, כן, יש לך מלא ארבע, יש... אוקיי, טוב, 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 טוב. שלום אדון, צ'יף ריפר, מה שלום כבר הבא? טוב, איך אתה? אני רואה אותך, אני נזכר. מינוס 20, מינוס 22, מינוס 18, תקלות, עולה, יורד. לא נמשיך עם האוניות. כן, בסדר. אני חייב להם.
שלום קפטן אולינגר, אתה בווידאו, תגיד משהו למדינה. מצפה לעוד 65 תלם. תחזור על המשפט ההוא. Une jambe, une jambe en bois. Tu as ta zocher? Une jambe est. On y est, bien. איזק החזק שם אני בכל? מי? הידיע? בוא, אני בווידאו, תגיד לו שאני בווידאו. צריך אותי בתור תהיה פילמי, תהיה פילמי, דיקר קשור. תגיד משהו למדינה, נו. זה סווי קונטנט, תרי קונטנט את ריסי. אוקיי, תגיד בעברית, באנגלית, מה שאתה רוצה. אני מאוד שמח להיות כאן, I'm very happy to be here. אנחנו מברכים אותך, וטוב שהגעת. And all the stuff. תהיה בי קשור? לא, פזון קור. פוין בירי, סיניה וקור, דיה וקור. שלום, אתה לא דואג, לא. היית? מה זה? אמרתי לו, אני אמרתי לו, הנה. יש בקוד במטרה. תשמע, את המשפט האחרון שהוא אמר למניאק, תחתוך אותו, בסדר? מי אמר לך את זה? הוא אמר למניאק... מתי? היום זה לא נחשב. היום זה לא נחשב? היום מותר. הוא אמר למניאק? הוא אמר למניאק? אבל אני אוהב אותו. אני חושב, הוא היחידי שיכול...